שלום, קוראים לי ויקטוריה. אני מטפלת טנטרה. טנטרה אדומה. הכוונה שאני מטפלת ומרפאה בעזרת אנרגיה מינית. אם אשאל אתכם, מה זה אנרגיה מינית? מה אתם יכולים לספר לי עליה? האם אתם מלאים? האם אתם מסופקים? האם אתם יודעים ליצור את החיבור ואת האינטימיות עם עצמכם ועם אנשים אחרים? התחום של מיניות הוא רחב ומגוון, וטנטרה היא חלק מזה, היא חלק מכם. היא מלמדת חיבור עמוק לעני אמיתי, ללכת מעבר לאגו, להכיל, לקבל ולתת מתוך אהבה. וקצת עליי, אני מטפלת כבר 8 שנים, גם בנשים וגם בגברים. אני מדריכה ומלמדת לעורר את הכוח ואת העוצמה בעזרת אנרגיה מינית, אנרגיית החיים. יש הרבה רגש ואינטואיציה בטיפולים שלי, וזה מה שעושה אותם ייחודיים. איך להשתמש בה בשביל לפתוח את הלב, לשפר את ביטחון עצמי וכוח הרצון. בטיפולים אני משלבת טנטרה, יוגה, צ'יגונג, אני עובדת עם גוף, אנרגיה ורגשות. ובעיקר אני מאמינה שלכל אחד מגיע להיות מאושר.